דקות. שירה שלנו נרצחה כי יותר מדי אנשים לא למדו דבר מההיסטוריה. לא של עם ישראל ולא של אומות העולם. ולא למדו מהו מחיר ההקצנה, מהו מחיר השנאה, ומה אלו מעוללים לחברות, ללאומים ולמדינות, גם לשנואים וגם לשונאים. שירה שלנו נרצחה כי יש רבים שאומרים וחושבים שהשמאלנים הם סכין בגב האומה. שהחרדים הם פרזיטים, שהאשכנזים כולם דפקו את המרוקאים, שהמזרחים כולם ערסים. שהומואים זה מגעיל, שרפורמים הם לא יהודים, שלחילונים אין ערכים, ושכל הערבים אותו דבר. אסור שביטויים מסוג זה ישתרשו, ואנחנו חייבים להאמין שמי שאומר אותם לא חשב על משמעות המילים, ובוודאי לא התכוון להכללות שכאלו, השואלות את זהות הפרטים בקבוצה. שירה שלנו נרצחה כי הרוצח שלל ממנה את זהותה כאדם. בכל פעם שאנו שוללים ממישהו את זהותו כאדם, אנו מקרבים עליו את מותו, ולוקחים על עצמנו אחריות לרצח הבא. אנחנו רוצים ופועלים להביא לכך שמותה של שירה לא יהיה לשווא. אנחנו מקווים שפעולות אלו יצליחו להשפיע על המרחב הציבורי בישראל, כך שיאפשר נוכחות בטוחה לכולם, כולם כולל כולם. פעולות אלו יצליחו אך ורק אם יהיה שיתוף פעולה רחב של חלקים רבים ככל האפשר בחברה, ושל מגוון המגזרים המצויים בה. המלאכה רבה, ואנחנו רק בתחילת הדרך. אם תרצו להישאר מעודכנים ולראות היכן אתם יכולים להשתלב, ראו את הפרטים בקישור המצורף. תודה. ערב טוב ותודה שהזמנתם אותנו לכאן הערב. אם מישהו רוצה לראות את הסרט עוד פעם או להפיץ אותו, הוא נמצא באינטרנט. שירה בנקי, סרטון יום הולדת, והוא נמצא שם. התודה שלנו אליכם היא משמעותית במיוחד, שכן נדמה לי שכפי שזה לא טבעי לנו לעמוד בכנס רבנים אורתודוקסי, ליברלי ככל שיהיה, כך אין זה טבעי להזמין לכנס רבנים שני חילונים מוחלטים שכמונו. הזכרנו ורצינו לבוא, שכן רצינו להעביר מסר משמעותי. מסר שיקל עליכם מחד להזדהות עם שירה ואיתנו, ומאידך שיקל עליכם לפעול לעידוד המתינות והסובלנות בציבור ממנו אתם באים. לפני שנפתח, אני מבקש להדגיש. אנחנו סבורים שעל כל אחד ועל כל מגזר לפעול לעידוד הסובלנות בתוכו, וכי ברור לנו שחטא חוסר הסובלנות אינו עובד רק לפתחה של היהדות האורתודוקסית. מי הייתה שירה? ברור לנו שאתם מזדהים כאבנו, ושהסיפור האישי שלנו לא נדחק לקרן זווית, והראיה היא שאנחנו עומדים כאן לפניכם. אבל אנחנו בכל זאת רוצים להתמודד עם הקולות שמבקשים לראות בשירה ובנו את האחר. את זה שכאבו הוא לא מענייננו, כי הוא רחוק, כי הוא זר, כי הוא הביא את זה על עצמו, כי הוא חסר אחריות, כי איזה מין הורה שולח את הילדה שלו למצעד של סוטים בירושלים, שהרי ידוע שזה מסוכן. שירה הייתה נערה מקסימה, בת נפלאה ואחות נהדרת. סקרנית, אינטליגנטית, יודעת ספר, מוזיקלית, רגישה לזולת, עליזה ומלאת חיים. שירה לא הלכה למצעד הגאווה מתוך שעמום של בת 16 שמחפשת תעסוקה ומסיבה ליום חמישי אחר הצהריים בחופש הגדול. היא הלכה לשם כי היה אכפת לה. כי האמינה בזכותו של כל אחד לחיות את חייו לפי דרכו. היא הלכה לשם בשמם של ערכים ליברליים ודמוקרטיים שאנחנו, הוריה, הלחלנו לה בדיבור ובמעשה, ושאותם, בניגוד אלינו, היא פיתחה לעשייה. שירה הייתה ביתנו הבכורה. יש לה אח ושתי אחיות. בבוקרו של אותו יום חמישי נורא בקיץ שעבר,
כמו בכל בוקר אחר באותו שבוע, שירה הייתה עם אחיה ועם אחת מאחיותיה. כמו בכל חופשת קיץ בשנים האחרונות, היה שבוע אחד בו היא לקחה על עצמה להיות איתם, לדאוג להם לתעסוקה ולבידור. הכל באורח עצמאי, גן חיות, מוזיאון ישראל, מוזיאון המדע, סרטים, בילויים. הכל ביחד עם שני אחים צעירים, אשר ככל הנראה יזכרו את השבוע האחרון הזה לעוד שנים רבות. בשמונה בערב שירה הייתה אמורה להגיע לבייביסיטר. אצל משפחה בשכונה, כפי שעשתה פעמים רבות, הבטחתי לה כי לאחר שתסיים, אסיע אותה למסיבת קיץ עם חברים בני גילה. בין הבוקר העמוס לערב העמוס, תכננה שירה להקדיש שעתיים למצעד הגאווה. שעתיים של אכפתיות ומעורבות חברתית. כאשר מי שהזמין אותה לבייביסיטר, ביקשו ממנה להקדים את שעת ההגעה שלה, היא ענתה שהיא לא יכולה. מאוד חשוב לה להשתתף במצעד ולהביע תמיכה. שירה הייתה תלמידה מצטיינת בבית ספר למצטיינים. היא הספיקה בחיי הצעירים לנגן 10 שנים על פסנתר, לבקר באורח סדיר בקונצרטים עם סבתה וסבה, להופיע בכמה הפקות תיאטרון של בית הספר, להתנדב במקלט לנשים מוכות ועוד ועוד. בגיל 13, כמתנת יום הולדת, היא ביקשה מאיתנו שניקח אותה איתנו להצגת תיאטרון. היא אהבה מאוד לקרוא, תמיד היה את הספר, ותמיד ניתנה לשוחח איתה על ענייני היום. שירה הייתה היהלום שלנו, שליטושו כמעט והסתיים. בחוסר צניעות קל ולא אופייני, נאמר שהייתה נערה שהרבה הורים מבקשים שתהיה להם. והיהלום הזה נרצח בהתקף של קנאות דתית שלא צמחה בוואקום. קל מאוד לגנות בדיעבד את הרצח ואת הרוצח. לפתור אותו כמטורף שאינו מייצג איש, מין סטיית תקן, שהרי ברור שלא תרצח זה מדאורייתא. אבל האם הוא באמת כל כך מטורף? האם הוא באמת כל כך חריג? כל כך בודד? האם הוא באמת אינו מייצג איש? אז זהו, שלצערנו שליסל לא לבד, ולפחות לא היה לבד. ארגון חוננו בחר להגן עליו, משל לשנוא הומואים ולהיות איש ימין חד המה. לפי נתוני מדד השנאה של קרן ברקרצן נלסון, 13% מהתגובות לרצח של שירה שלנו, אשר נבדקו על ידם ברשת האינטרנט, הביעו תמיכה ברצח. עשרות אנשים ואולי יותר באו לכבד את פניו של הרוצח כאשר השתחרר מבית הכלא, על ניסיון קודם לרצח אשר לא צלח. רבים רבים באו לשמוע מה יש לו לומר בכינוסים שונים. רבים אחרים הביעו תמיכה בדיבור ובשתיקה ובצורות שונות של הכפשה של הקהילה הלהט"בית. להט"בים כונו בהמות והציבור שתק. משקבילים קיצוניים ומסיתים פורסמו בראש חוצות והציבור שתק. חברי כנסת, אנשי ציבור, מובילי דעת קהל שתקו ואולי אף קרצו, וחלקם אף נרתמו במרץ כזה או אחר לסייע ולהקל על מי שמכונה במקומות מסוימים, הרב ישי שליסל נשוי פלוס 4. מנוכח כל השיסוי והשתיקה, ההנהון, הקריצה, הסלחנות, בפינה של המחנה ממתין האידיוט, הפנאט, הקיצוני, אשר שואב את הלגיטימציה לרצחנות שלו מהסובלנות של סביבתו הקרובה להסתה, להומופוביה, לשנאה, וגם מהסובלנות דה פקטו לניסיון קודם לרצח. אולי, אם שליסל היה הולך לכלא לבדו, ללא תמיכה, הוא משתחרר אל מול כתף קרה של ציבור שלא מגלה ולו גרם של הבנה לשנאה ולקנאות שלו, אולי שירה הייתה בחיים, ואתם בכלל לא הייתם מכירים אותנו. אני כמעט מצטער שאני בורח לקלישאה, אבל לדעתי כל כך מתאימה שאני לא יכול להתאפק. היכן ששורפים ספרים, לבסוף ישרפו גם אנשים. היכן שדרך חיים של אדם היא לא סתם שונה, אלא היא חריגה, והיא מגונה, והיא סוטה, והיא מביאה חורבן, והיא בהמית, לבסוף ימצא גם מי שיקח את הסכין ליד, אבל תסיים את הבהמיות הזאת. הרוצח אולי היה לבד עם הסכין, אבל לא לבד בהקצנה ובשנאה. אנחנו כולנו חיים בחברה שסועה, ועל מנת לצלוח את הסערות הפנימיות והחיצוניות האורבות למדינת ישראל, הוא לאמץ את המתינות והסובלנות כדרך חיים. מי קבע אני למשל, אנשים חילוניים, אנחנו לא נחזור בתשובה ולא נחיה מרצוננו במדינה שלא תכבד אורח חיים חילוני. אבל אנחנו מוכנים להתפשר במרחב הציבורי המשותף, על מנת שנוכל לחלוק אותו עם אנשים דתיים. אילו ויתורים אנחנו מוכנים לעשות ועושים? אני אתן כמה דוגמאות. השבת הציבורית בישראל היא הרבה יותר דתית מחילונית. האוכל המוגש בכל מוסדות המדינה ובראשם הצבא הוא כשר. המזון הנמכר ברשתות השיווק הוא כשר. לוח החופשות הוא יהודי דתי. על מסמכים שונים שאני נאלץ לקרוא, נכתב שהכתוב בהם הוא בסיוע כוח עליון. חברת התעופה הלאומית שלנו לא טסה בשבת. ילדינו לומדים בחינוך הממלכתי, החילוני, 12 שנים תנ"ך, ואם יש לנו מזל, אז הם עוסקים קצת בתיאוריית המפץ הגדול וקצת באבולוציה. כל אלה אולי נראים טריוויאליים עבורכם, וחלקם אף עבורי, אולי כי אני מסכים ואולי כי התרגלתי,
אבל אלה רק מה דוגמאות לשלל הוויתורים והסובלנות להם נדרש אדם יהודי חילוני המתגורר במדינת ישראל. ילדתי בת החמש באה מהגן הממלכתי חילוני עם תובנה, לפיה ישנם אנשים שמאמינים בכוח עליון ושזו אופציה לגיטימית. האם ההפך לגבי החינוך הממלכתי דתי נכון אף הוא? האם יש סיכוי שילדים בחינוך הדתי ילמדו שלא להאמין באלוהים זו בכלל אופציה? אני לא יודע, אבל אני מקווה שכן. וכן, אנחנו יהודים, לא בדת אלא בלאום. אנחנו יודעים מניין באנו ולאן אנחנו הולכים. התנ"ך שייך לי, כפי שהוא שייך לכל מיני הומופובים חשוכים שמוצאים לעצמם חיזוק בדת. אנחנו נחגוג בעוד שבועיים את חג הפסח, לא בגלל שאני חושב שכוח עליון כלשהו יקרא את המצרים בעשר מכות, אלא בגלל שכך עשו אבות אבותיי במשך מאות ואלפי שנים. גם אם הייתי רוצה, לא הייתי יכול לברוח מהזהות שלי, ואני גם לא רוצה. טוב לי להיות יהודי, אני אבל לא מוכן להיות דתי. אני לא מאמין, ואני מבקש שלא יכפו עליי מרחב ציבורי דתי, לא ברחוב, לא בבתי הספר של הילדים, ובוודאי לא בביתי. אנחנו סבורים שמאחורי הקצנה דתית וקפדנות על כל תג ותג עומדת לא פעם שמרנות פטריארכלית מהסוג הישן, ואין דוגמה טובה לכך מהיחס ללהט"בים על מנת להדגים זאת. כפי שכתבנו בדברים לחוברת שפורסמה לפני הכנס, אנחנו מבינים קטנים מאוד בהלכה. אבל נדמה לנו שיש בתורה כמה וכמה איסורים ומצוות אשר חשיבותן אינה פחותה מהאיסור על משכב זכר. האם שמענו או ראינו קריאות לנידוי, רצח והשמדה של מי שאינו מכבד את אביו ואת אמו? ומה עם מי שלא מקיים את מצוות שילוח הקן? האם כל ההומופובים באצטלה דתית מעולם לא העלינו שכר? תמיד הקפידו על שלוש תפילות ביום, גם בצבא, בבוקר כפו ברמת הגולן? אני יכול להעיד שלא. אבל על הומואים לכולם יש מה להגיד. לא כי זה עניין דתי, כי זה שמרני. מאותה סיבה שבחברות שמרניות נבהלים משוויון זכויות לנשים או מאיסור הכרת ילדים. זה תואם את הנטייה הטבעית שלנו להאדיר את העבר בחזקת אומרים שהיה כאן שמח לפני שנולדתי. זו עמדת פנים. למעט מתי מעט, איש אינו רוצה לחזור לעבר. אף אחד לא רוצה לחזור לעולם בלי אנטיביוטיקה, שבו ילדים מתו מדלקת ריאות. לנסוע בדיליג'נס לפתח תקווה או לשאוב מים בדלי מן הבאר. ולוותר על כל יתר מנעמי המאה ה-21. יותר מזה וחשוב מזה, רבים גם לא מוכנים להישאר עם סולם הערכים והנורמות של 1850, 1950 או אפילו 1980. האם ב-1950 היינו יושבים בכנס כלשהו על הלכה, באולם שחלק לא מבוטל ממנו נשי בעליל? האם ב-1850 לאב כלשהו היו שאיפות גדולות יותר עבור ביתו מלבד שידוך טוב? האם ב-1980 היה עולה על הדעת לקיים כנס כגון זה שכאן? אנחנו מכירים מקומות אחרים בעולם שמנסים ללכת עם ולהרגיש בלי. מקומות בהם מנסים ליהנות ממנעמי הקדמה מחד, תוך אכיפה של שמרנות דתית קיצונית והשלטה של מרחב ציבורי אדוק מאידך. למקומות הללו, תסלחו לי, קוראים איראן וערב הסעודית. בראשונה תולים הומואים, בשנייה לנשים עדיין אסור לנהוג. אז אנחנו לא שם. עובדה שאנחנו מקיימים את הכנס הזה, רבניות, רבנים, וגם, שוב, תסלחו לי, זו אלה שפנים כמונו. אבל כדי שנשאר כאן ולא נדרדר לתאומות הפנאטיות וחוסר הפשרנות, יש להעז ולהתאמץ. זה אולי, ותסלחו לי שוב שאני נכנס לעולם של הלכה שאני לא מבין בו, זה אולי קל להמציא שעון שבת, אבל לכאן רבנו גרשום של היום שישנה סדרי עולם ויאסור על גירוש אישה בעל כורחה. ויש כאן לפני סיום, לעניות דעתי, עוד לקח חשוב. מבלי לגרוע מכוחה ועוצמתה של מסורת יהודית בת אלפי שנים, נבקש לשים לב כי אנחנו כולנו כאן מנהלים את הדיון הזה ברעננה שמדינת ישראל בפורום מעורב בגלל השפעות זרות על היהדות. אני חושב שלא תחלקו עליי אם אומר לכם שהציונות הורתה בביתה ולו חלקית ברעיונות יהודיים מסורתיים, וכי המחשבה שנשים יכולות וצריכות ללמוד תורה ולעסוק בענייני ציבור לא נהגתה בפומפדיטה או בישיבת מרכז הרב. ובכל זאת אלה רעיונות שהקהל שיושב כאן אימץ לחלוטין. השפעות זרות הן לא בהכרח רעות. שוב תודה רבה לכם שהזמנתם אותנו ושהקשבתם לנו.